היי, נעים להכיר, יריב פישר, מתמודד לראשות העיר. בשביל שנכיר יותר טוב, הנה 10 עובדות עליי. מספר 1. עשינו 2 חתונות. אחת רשמית ככה בשביל הדודה והדוד, והשנייה חתונה משוגעת פה בהרצליה. זה היה מסיבת פורים, שאת הטקס ערכו אח שלי והגיס שלי. כל אחד אמר ככה את המילים האישיות שלו, וכשאני עליתי לבמה אמרתי, אני רוצה 5 ילדים. לא ידעתי שדווקא כאן מיכל תיקח אותי ברצינות. מספר 2. יש כמה בתי קפה בהרצליה שאני מאוד אוהב, אבל כל בוקר מתחיל בפרלמנט של בטא, לפעמים באוגה אוגה, וכל הרצליאני יודע שהקפה הכי טוב בעיר הוא של שלומי מטוסקנה. מספר 3. כדוריד היה כל החיים שלי. קפטן הנבחרת בהרצליה עד התיכון. הכדור לא זז לי מהיד. חייב לו הרבה מאוד מחיי. שנה שעברה הקמנו את בני הרצליה, קבוצת בוגרים בליגה הארצית. וואלה, כבר לא כזה שחקן מצטיין, אבל כולם יודעים שחקן נשמה. וכולם יודעים שאני שונא להפסיד. תן לה פיפות! מספר 4. אני יזם ובעלים של 2 חברות בינלאומיות מטורפות. את שתיהן הקמתי בגיל 23. הראשונה בתחום הפינטק והשנייה בתחום התיירות. לשמחתי, יש לי שותפים מדהימים. ניהלתי והובלתי 350 עובדים ב7 סניפים בכל העולם. לנהל אני יודע, להנהיג אני יודע, ולנצח אני יודע. מספר 5. בצבא אני ערביסט, דובר ערבית, קצין במילואים במינהל האזרחי. מספר 6. כאיש עסקים דובר ערבית, יוצא לי להיות הרבה מאוד פעמים במדינות שלא תמיד לישראל יש קשרים איתם. הרבה מאוד מהפגישות הן גם בתיאום ובליווי של משרד החוץ. אין על קשרים אישיים ואין על יחסים בין אישיים. מספר 7. הכל מתחיל בחינוך, ומספיק אחד שיאמין בך. נאוה קליין, המורה האגדית, האמינה בי, למרות שלא הייתי משהו. בספורט, עקיבא לפלר, זיכרונו לברכה, ושמשון נס האמינו בי לאורך כל הדרך ודחפו אותי. בלעדי האנשים האלה לא הייתי מה שאני היום. מספר 8. אחד הדברים שאני הכי אוהב לעשות זה לבשל, בבית או במחנה הקיץ של הצופים. אוכל זה החיים. אנחנו מארחים המון, והלהיט של הבית בזמן האחרון זה רמן, או כמובן בשר. מספר 9. בלפור, קפלן, גלן, האחים לנשק, הרצליה, בשבילי אין רגע בלי המחאה. באחרון חביב, 10. אין כמו מוזיקה. רוק עברי, משינה, מוניקה, בשבילי זה סם החיים. אפילו בבתי מלון שלנו באברהם, הפלייליסט הוא שלי. כבר בתיכון הקמתי את רדיו תלמידים, ולאחר מכן שידרתי רדיו ורדיו אזורי. אני חבר מועצת העיר בהרצליה כבר 20 שנה בהתנדבות, ועושה את זה באהבה גדולה. כבר בגיל 24 הקמתי עם חבריי מפלגת צעירים שרצה לכנסת, שקראו לה ישראל אחרת. בגיל 25 הקמתי והתמודדתי למועצת העיר ברשימת הצעירים והירוקים. זה אני בקצרה, ואני פה בשבילכם, כי יש לנו רק הרצליה אחת.